מי שלא יודע, קיץ בישראל חם. טוב, מחשב, העריכה שלי, אנחנו נפתח את המחשב ונעשה ניקוי קטן. כרגע יש לי, הגורם הבעייתי במחשב זה הרייד 5 שמורכב משלושה הרדיסקים של ג'יגה. מה שנעשה, נחליף לרייד 0 ונוסיף עוד הרדיסק. עכשיו לקייס הזה יש כמה דברים מאוד נחמדים. אחד מהדברים הנחמדים שלו זה שיש לו את הקדיז האלה. למעשה אתה מכניס הרדיסק פנימה ואז אתה יכול לחצות למחלפה מהירה. בגלל שאני עובד ברייד זה לא כל כך פונקציונלי, בגלל שאני לא יכול למעשה להחליף אף אחד מהארדיסקים. אם זה היה, אם הייתי נשאר עם הרייד 5 אז היה לי יותר פונקציות, הייתי יכול להחליף הרדיסק שנפגם, אבל זה מה שיש. טוב, וואו, ממש מלוכלך. טוב, בוא נתחיל. מצד אחד זה טוב שיש לך קייס עם הרבה פתחי אוויר, זה עוזר לשמור את הכל בטמפרטורה נחמדה, אבל החיסרון זה הכל מזדהם. אחת הבעיות הגדולות שלי מה לעשות את זה, זה שאני אסמתי. וואו. אני יודע שזה נראה כאילו שזה 50 שנה כבר. צובר אבק, נראית לגמרי קנה. זה אולי 4 חודשים. יש לי פה עוד פתח חשמל. אז מצד אחד זה כאילו נחמד, מצד שני זה קצת קשה לעשות את זה, לא יודע למה הם עשו את זה ככה. פשוט מיישר את הפינים האלה תוך החורים כאן. אחד, שתיים. אוקיי. כאן, וננעל במקום. עכשיו זה די פשוט להגדיר את זה יהיה, כי כל הארדיסקים של הג'יגה הם הרייד, אין לי הרבה ארדיסקים, יש לי 128 סאטה למערכת הפעלה ועוד 320 ג'יגה למען קבצים, קבצי מוזיקה ודברים כאלה. יש לנו חשמל. עוד. לא, עכשיו אני צריך עוד כבל אחד של סאטה שאני צריך להגיע מצד לצד. ו... אם היה גישה נוחה אז אני לא הייתי סוגר את המחשב עכשיו, הייתי קודם כל מדליק, הוא עושה הכל מחובר כמו שצריך. אבל בגלל שזה כל זאת עבודה קשה, לפתוח ולסגור את הקייס הזה, להביא אותו למקום, אז אני אהיה עצלן, ומקסימום אני צריך לעבוד קשה אחר כך. טוב, אנחנו עוד פעם מתחת לשולחן. חשמל, שני מסכים. סאונד והמקלדת עכבר. כרגע נדליק את החשמל הראשי. עכשיו נראה שנדלק לנו המחשב. אומר שלא ניתקתי שום דבר בטעות. עדיין אפשר לראות שהארדיסק וורק שלי עדיין מופיע הכל. זה מה שגיביתי אתמול. והנה זה, עכשיו הוא מזהה את הארדיסק החדש בלי שום קשר לכלום. זה פיינד. רייד קונטרולר.
443 בעמוד 4 עד 11. נקרא, זה איפה שחיברנו את הארדיסק הרביעי שלנו. Storage configuration. The storage configuration then allows you to configure the storage. אוקיי, דבר ראשון, אנחנו רוצים data stripping. Optimize to hard disk drive to read and write data in parallel. Perform as the same work as a single drive, but significant data transfer rate. Control I. זה מה שאני רציתי. הסכים שלי. כן, כל אחד סוג אחר. אני יודע, לא נכון. עכשיו אני רוצה לעשות... Set all disk to non-RAID. Create RAID volume. שם שלו. ואנחנו רוצים RAID 0, stripping. Physical disk to use. אחד מה? Space select disk. אז אחד, שתיים, שלוש, ארבע. תודה, קל. אוקיי? אז שתמד לי בחצים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. כולם אותו נפח. אוקיי? Select to six disk. אוקיי. Space to select. Enter to done. All data will be lost. כן. זהו, יש לנו hard disk אחד, קוראים לו RAID strip, אוקיי, שזה RAID 0, קוראים לו work, ו... אי אפשר לעשות ממנו בוט. עכשיו אני קורא לו פה new volume רגיל, כי כל ה-RAID החומרה עושה מה שהגדרנו מקודם. אז הוא מבחינתו, הוא יודע שזה hard disk אחד רגיל, הוא לא יודע ש... אם הייתי, הוא בוחר פה סטריפ, אז הייתי צריך להתחיל פה לבחור עוד הרדיסקים שיעבדו איתו ביחד.